או, יופי, מצוין. עוד יד אחורית, עוד יד אחורית, 1, 2. כן. אבל תקרא, או, מצוין. איפה השני? כן. מצוין, איתן. ובהליכה קדימה. מצוין, יופי של תנועת רגליים. אני רוצה לראות מרפקים גם. מצוין. יפה מאוד. כן, הקסדה. וואד, המגן מרפק שלך. לוקי. עוד. בדיוק, עוד אחד. תשמע, שנייה, לא עכשיו. עבדו. עוד אחד. אני רוצה כן, יופי. עוד קרוסים. עוד יד אחורית. לוקי. בכניסה. מצוין. בכניסה, ויופי. עוד אחד בכניסה, מצוין. 1, 2 ויוצא. בדיוק, תן למעלה. יופי. אני רוצה שתסיים את זה בתוך הקלינץ'. 1, 2 קלינץ'. וקלינץ'. או, מצוין. איפה ברך? ברך, מצוין. עוד אחד. בדיוק, לאט. תנוח שם, תנוח. מצוין. עוד כאלה איתן. 1, 2 ברך. תגידי לו מרפק, לתת מרפק. יש רעי? צ'וק. ויופי של ג'ב. 1, 2. 1, 2. 10 שניות, יאללה, עבוד. קדימה. יאללה, יופי, להמשיך להתאגרף עליו, להמשיך. ועוד. מצוין. עוד פעם. שתגבור. זה היה הפתעה. אוקיי. עמיד עליך ברגע. יופי של ידיים, אבל אמורות להוביל איפשהו. ב-1, 2, קלינץ', יש שם ברך או מרפק. 1, 2, אין קלינץ', יש ביטוי. סבבה? זהו, ככה אני רוצה שתמשיך. יופי של יציאות בצד, אני רוצה שתמשיך איתם. אין את הקרוב, אני לא קוראים אותם. לא את המים? כן? להגיע. וואי, צדקת. עוד צדק? נשום. אמרתי לך להתחיל. תקשיב לי, בואי נבוא. צ'וק. עבוד לו. ואתה ראשון. נשום. תוציא אוויר במקום. מצוין הברכת. טוב. סבבה, הבנת מה קורה שאתה לא מספר 1, עכשיו אתה מספר 1. צ'וק. קדימה, כן, כמו מקודם, יופי, עוד, 1, 2, מצוין. הולך לך שאתה 1, מצוין, יופי של בעיטה, עוד, דרך. יופי, תמשיך, בפינה. ליה, שמת פחד עם אדם שעות הגב שלו לא יחלוף רגליים. כשהוא עושה את זה, אם הוא לא עושה את זה, הוא יכול שעות להרבץ פחד. לא יהיה, בציבור שלך. שים אותו בפינה. זה אין להפשיט ברזק. קח אותו לפינה, יאללה, עכשיו לפינה. ולבחון בפינה. זה ההזדמנות שלך, איתן. קדימה. עוד. זה בעיטות, אתה לא באגרוף, אני רוצה פה לראות בעיטות. יופי, כן, פה בעיטה שלך. לא ביצים. כן. פינה לבנה. שים ידיים תקשור. בואי נעורר לו את הקסדה. בוא תראה את זה. זהו, בסדר? לא בוא יש רעי? חצי רעי? עכשיו תשמור על הרגליים. לא יתברדקו, לא להחליף עמידה. אל תוציא נרגע. איפה מרפק? מצוין. טוב? עכשיו אני רוצה שתשים לב, כל מה שאתה עושה, סבבה. אני רוצה שעוד תחליף עמידות. את הג'ב קרוס, אני נשאר עם הפיזית של קדימה, הוא לא עובר את החור, הוא לא 1, 2. אתה מוריד שיניים. אותו אותו עיקר עליך. 1, 2,
נכנסת. לא, אל תביא לי חדש, מה אותו? 10 שניות. עבוד יפה. יש לך פגיעות מצוינות, אבל זה נראה קצת בלגן בגלל הרגליים. זה מספר 1. לך אליו. רק מספר 1. ניסית להיות מספר 2 אצלך? לא. זמן. זאת אומרת שאם אתה לא תוקף, מה קורה? תפרק את צודק. לאה, תקשרי לי את זה פה. כאילו, את זה. יופי! ידיים מצוינות, רגליים מסודרות בבקשה. יופי של סיבוב, ופה הברך בסוף. זהו, ככה. מצוין. לא, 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 לא. רק טיפה שיהיה גבוה, שיהיה פוקרי. שיהיה בגובה הזה, כן. כן, סבבה. כן, לא לעמוד בתוך הטווח בלי מכות איתן. בתוך הטווח מכות. עכשיו ביתה, תן לי ביתה. יכול להראות לי מרפק בקפיצה איתן. לא יסתכל עליי. מרפק בקפיצה, אני רוצה לראות. שמע, ו... זוז הצידה, מצוין. שלא יחטיף. להיות מוכן. ג'ב מרפק בקפיצה את עצמך. להוסיף מרפק. זוז הצידה, זוז הצידה. זוז הצידה. 8 ו-20. זוז הצידה. יפה. שברך בסוף. בטווח הקרוב אני רוצה ברכיים. לך אליו, לך אליו, לך. יאללה, אתה, כן, אתה. יפה. כל פעם שהוא חושב, אתה. לך. זה אתה, כן. זה לך, שלך. עוד. מצוין. יותר מכות. עוד. מלמטה, אפרקט. 10 שניות. לך, אתה הולך, קדימה, ידיים למעלה, קדימה. אפרקטים, תחשוב עם אפרקט. ג'ב אפרקט איתן. ג'ב אפרקט. אופי של ידיים. ג'ב אפרקט. אתה מאמן? זהו.